אין הר הבית בידינו ולא בידינו הר הבית. אנחנו חיים במצוות. מצוות זה לדרוך במקום, לקיים בו את המצוות האמורות בו. לכן נעזוב את הסיסמאות, בואו נעשה מה שצריך. ועשו לי מקדש, שכנתי בתוכה. ציצית אנחנו עושים, ועשו להם ציצית. אדם קושר את הציצית, יש לו ציצית. אם תראה ציצית מהשמיים, יש לברך על זה. אנחנו צריכים לקיים, ועשו לי מקדש פשוטו כמו שלאו, כי יש פה אבנים, אפשר לקחת, לבנות, להתחיל.